היי דנה, את משתחררת, כיף לך. מאמי, סתם לא. נכון שכבר חשבת שלא נכין לך כלום? אז עבדנו עלייך? הכנו לך משהו? הנה זה מתחיל. ביי. מה יש לך? I'm the king of the world! דנדונה שלי, אני לא מאמינה שהגיע הרגע, אבל אין מה לעשות. משתחררת, מאמי. שיהיה לך המון בהצלחה, ושיהיה לך כיף, תהני, תבלי, תשמרי על עומר, ואני אוהבת אותך המון, ונתראה בהמשך. ביי. Pasta fresca, no aspetta más al sumo. מה נשמע? ביג טיים. אני יודע שעדיין מתלבשת יפה מאוד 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 מאוד. שונדי. דנה לא מהפקחות. האמת שהיא לבושה ממש ממש יפה, היא לובשת כל מיני דברים של סבתות, במיוחד את הדבר הלבן הזוועתי הזה שהיא לובשת עליה. בסדר, אז יש לה טעם קצת כן. לא קצת! רגע! דנה, אז משתחררת, כיף לך. מאמי! דנה, אני מתביישת ממך, אבל אני לא אגיד הרבה דברים. מאמי! נתראה בצימר, ביי. אפי אפי, ג'וי ג'וי. קורה. אני מתרגש. כיף כיף כיף. אני לא יודע לצלם. לא! שכחו אותי לבית. מוי מוי מוי. זה יפה. מומו. שלום, כולכם בבסיס ואנחנו כאן, תקנו. כן, סבלנות זה מזמן. יד, יד. כן בבקשה. היי, באים אנשים. די לדבר, תדבר די לדבר שטויות. טוב, אין לי מה להגיד. טוב, מתי יש שיחה האחרונה שלנו במטכ"לי? אמרנו שיחה אחרונה, ובאחרונה לא אמרנו אחרונה. אז מתי תהיה האחרונה? די לדבר שטויות. די לדבר שטויות גם. מה שלמה אומר זה יעל טוב? קורה. הים הפתוח! הפתוח! שלי. אני רוצה להיות דוגמנית. מושה, תזהרי לעצבן אותי. די, אין לי מה להגיד, אתה לא מבין? תלכי מפה! הפעם שנייה. דנה, מה אתה אומרת על הפיצה? מוי טעים. קצת פיצה פרגון פיצויות, איזה טעים. הנה הפיצה החולה, והיה ממש טעים. שקט לדבר שטויות. עכשיו דנה שיש לך זמן הרבה טעים. אני לא זוכר יותר בחיים פיליפינים, כי יש רק בשקל. ממש אבל. טעים ממש ממש. איזה קופה? הבאתי שאני לאכול. אוהבת דרך. חלבי ואני אכלתי בזר. כזו! היי דנה. המטה חושב שיש לך המון קריזמה, שיש לך המון מה לתת, שאת יודעת להופיע מול מסך, ויש לך את זה. על פי החלטות השופטים, את משתחררת מצה"ל. אז אני רוצה לאחל לך המון בהצלחה,
ואני נורא אוהב אותה, וזה כמו שבועז נכנס בשיחה שלה, אז עכשיו הוא נכנס בשיחה שלי, זה אומר שאני משתחרר עוד מעט. שקט. ואני אוהב אותך, אני אוהב אותך. אוהבת אותך! הם כאלה מוזרים, איזה פדיחות הולכות להיות. האדישות שלה. היא רגועה, היא חמודה. דנה כולה מיוחדת ומינה. חנתי. האדישות שלה, הלוואי ותהיה לי את האדישות שלך, דנה. שלום לקלטת החדשה! דורון, מה אתה חושב על אילת? שהיא מאוד יפה. טוב, אני לא מסתכל מתחשקת. אני לא מאמינה שזה קורה, אני בהתרגשות מתעצמת כאן, אנחנו כולנו בלחץ, בפאוור, בפאשן. תעני לי קרתנו. דנה, את משתחררת, איזה חבל שעזבת. אם את מבואס תכלס, כאילו, אין לי מי לדבר בטלפון יותר שאני במעבדה ודברים כאלה. משעמם לי ממש. אז תחזרי לכאן אחרי פסח, טוב?